היום, כפי ששמתם לב, יש לי רקע חדש, למרות שלא בכל הסרטונים יש לי רקע, אבל זה לא הנושא שלנו. היום, המוצרים שלי מוויש גיר. אז יש קריש קטן שזה ממש לא מה שהזמנתי, ויש תיק, אני עוד לא פתחתי אותו, אני לא יודע כמה תאים יש בו וזה, אז בואו נתחיל עם זה. זה לא מה שהזמנתי, ממש לא. העיניים שלו היו אמורות לזהור, הזמנו את הגרסה הגדולה יותר, והוא היה אמור להיות בצבע כחול אחר. אוקיי, בואו נפתח אותו, אני מקווה שזה, אני מקווה שהוא עושה אותו דבר. אוקיי, זה הפה שלו. אוקיי, זאת הייתה השן. אוקיי, הוצאתי שן והיא הייתה ראשונה, אוקיי. אוקיי, זה לא ממש טוב, זה לא מה שזמנתי, אבל זה עובד. זה גם לא פלסטיק כזה טוב. וואי, איכשהו? וואו, זה סגר חזק. דרך כלל תמיד זה באחרון. אוקיי. תראו, שאנחנו עוד נשארה. אוקיי, וכן, זה טוב. אוקיי, זה משחק די כיפי. מי שלא מכיר את זה, לא הפעתי. יש קפיץ שמתחת פה, מתחת השיניים. כל זמן, פעם לוחצים על שן אחרת. אם לוחצים על השן שהקפיץ מתחתיה, אז הפה נסגר והפסדנו והפסדנו. עכשיו בואו נעבור לתיק. זה, אני אשים אותו פה, אתם שתראו אותו. אני אפתח לו גם את הפה. אוקיי. רשמי ברור, זה עשוי מפלסטיק. אוקיי. זה עשוי מבד. אם אתם רוצים אני אעשה לכם סיור פה על החדר שלי. לא ראיתי את זה, אבל קנו לי טלוויזיה חדשה עם אקסבוקס. לא יודע אם ראיתם את הקונסולה, כי חזקתי את המצלמה. אוקיי, יש כאן תא אחד בלי רצ'רץ, אבל הוא אמור להיות בלי רצ'רץ. אוקיי, יש כאן כזה גם. אוקיי, אחת, שתיים, אוקיי, אוקיי, יש לו שתי תאים, יש לו שלושה תאים אם אתם מחשבים את התא הזה שאין לו ריצ'ראץ', אוקיי, לא, יש פה יש אמור להיות פה מקום לבקבוק, אבל אין פה כל כך מקום לבקבוק. נגיד יש פה דורדורנט כזה שלי. כן, אני לוקח דורדורנט. כן, אני שם דורדורנט. מי שרוצה לדעת, אני את זה לא יכול אפילו להכניס. פה אני אראה לכם דוגמה. הנה, יש לי פה קונחייה קטנה. אותה אני בקושי מצליח להכניס. בקיצור, אל תזמינו מאתר וויש, וזה בטוח, וזה בטוח לא סרטון מוצחר, כי אני אומר שהם גרועים. אוקיי, זה נראה לי מסוגל. וזה גם נסגר כזה כואב על היד. לא, אז יש אנשים שעושים את העיקר שמים לו פה סיכות. זה אין לו הרבה שיניים, זה אומר שיש יותר סיכוי שטיפלו על השן בהתחלה. עליו אני יותר אוהב לדבר. בואו, אהו. תסתכלו מה זה עשה לי. אתם רואים? שים לי תאור. טוב, אתם לא רואים את זה כל כך. אהו. וואי, כואב. זה לא הזמנתי. לא הזמנתי את זה.
את הזמינו מאתר שלהם? וואי, זה כואב, שמעו. את התיק דווקא די אהבתי את הייצור שלו. ובינתיים לא הגיעו לו... כן, הגיע לי עוד מוצר אחד, כבר פותחת אותו. זה אמור להיות משהו ששמים על מתן. אוקיי, עכשיו זה פלסטיק חזק, עכשיו אין לי בעיה עם זה, חוץ מזה אני לא מצליח לשים את זה על המתן. אני אפילו לא אשים פה קישור לדבר הזה, כי אני אפילו לא אשים קישור לדברים פה, לא ל... לא, אפילו לא לאתר שלהם. האו, תגיבו לי בתגובות אם כדאי לשחק עם זה. האו, פעם שנה ראשונה, תגיבו לי בתגובות אם כדאי לשחק עם הדבר הזה או להשאיר אותו ליופי. אז זה כל היום, לא יצא לנו סרטון ארוך מדי, וגם לא רצאנו את 6 דקות, זה לא כזה ארוך, אבל לא, אוקיי, שתי מקרשים, זה עוד לא עזבתי. אז זה הכל היום, אבל לפני שאתם מוצאים, אני מבקש שתעשו לייק, זה עוזר לי המון, וזה המינימום שאתם יכולים לעזור לי. אני עושה סרטון שאלות ותשובות, עוד לא רשמתי לי שום שאלות לסרטונים שאמרתי שאני אעשה, אז רק אם תרשמו לי לפחות יותר מ3 שאלות, אז רק אם תרשמו לי יותר מ3 שאלות, אתם יודעים מה? יותר מ5, כי אני לא עומד לעשות סרטון על 3 שאלות. אז רק אם יצא לי סרטון... זו, אתם יודעים מה? יותר מ5 שאלות, לא יותר מ5 תגובות, ואני מגריר לכם את זה, או שאני לא אגריר לכם את זה. זה קורה אפילו. וואו. אז זה הכל היום. אני יודע שסרטון קצר, אבל 7 דקות. 40, 50. שדיברתי על 6:21. מה קרה פה? אוקיי, קרישי, תלחץ על זה. טוב, אני יכולתי מה. ביי!